הגעתי לקוואגואה, אני בלי המיקרופון עכשיו, אז סליחה. אני עכשיו בדרך לאוטובוס לקוואגואה קאסל, זה האוטובוס שלי. יש לי עוד זמן, מתקדמת אליו שהוא לא יברח פתאום, ונתראה בקאסל. אני בדרך לקוואגואה קאסל, אבל ראיתי פה רגע את זה. איזה יפה, הטורגנייט הזה וכל השבשבות רוח האלה. האמת שמאוד מאוד שקט פה, גם כמו קמקורה. טוב, זה לא היה מתוכנן בכלל. נראה שנתקלתי בו בחתונה, אז מזל טוב לזוג שנתחתן. לפני שאני ממשיכה לקאסל, אני פה בשריין הזה. אני אעשה פה איזה סיבוב קצר, ויש פה גם עוד נחל כזה ליד שאני רוצה לראות. יש שם עוד בהמשך, אחרי זה נלך לשם. יש פה גם עץ מאוד מאוד עתיק. זה מקדש מהמם. זה מקדש שינטו. לפי הטורגנייט אפשר לדעת שזה לא מקדש בודהיסטי. אם אני לא טועה, החבל עם כל הדברים הלבנים זה להגנה. ופה בפנים החתונה שיש. נטילת ידיים פה. גם פה יש להם נטילת ידיים. על הרקע של המקום היפה הזה, אני ממשיכה לעשות פה סיבוב. איך אני אוהבת את יפן, אמרתי את זה כבר. צילומים קצת. זה אמור להיות ממש פה. הכניסה מהצד הזה. יש פה המון המון יתושים. טוב, בעיקרון זה הנחל הזה שרציתי לבוא אליו. אם אני לא טועה, יכול להיות שזה בתקופות, נראה לי שיש פה גם שייט עם סירות וכאלה. אני אעשה פה קצת, אני רואה גם סירה שם. אני אעשה פה קצת סיבוב, קצת תמונות, ואני אמשיך לכיוון הקאסל. אבל נחמד, לא ידעתי שזאת תהיה נקודת התחלה שלי, לא תכננתי שזה יהיה פה. בסוף ירדתי פה באוטובוס וראיתי שבמפות זה המקום ששמרתי קודם, אז יפה. שינוי תוכניות נחמד. טוב, אז אני ממשיכה וחם פה בטירוף, ונתראה עוד מעט. אני עדיין עכשיו סיימתי בחנות הזאת. קניתי דבר אחד קטן, אחרי שהתפתיתי לאיזה 2-3 דברים. אני עכשיו בדרך לקאסל, סוגרים שם עוד שעה, אז נראה כשאני אגיע מה נספיק. יש הרבה רוח עכשיו, עדיין גם הרבה שמש. אני גם אחרי ארוחת צהריים טעימה. זהו, אני אפתח את הגוגל מפ שוב כדי לראות לאן אני הולכת, ונתראה שם. מקום מאוד ציורי, אגב, מאוד פסטורלי כזה. שם אמור להיות הקאסל, עוד קצת מגיע. אבל איזה מקום יפה פה. גם משהו שאני אוהבת פה, כל רכב קטן יותר מהשני. זה אוטובוס חמוד.
אני שמחה שהבאתי איתי מטריה. אם תגיעו ליפן, מטריה זה חשוב, מטריה, מאוורר, כל מה שאפשר, זה עוזר. גם טיפה זה עוזר. זה לא ארוך, מה? יכולים להיות שעת המקום. מסתבר שפה זה כמו שהתחילו בחלק מהמקומות בארץ. אני צריכה ללחוץ על הכפתור הזה שאני רוצה לחצות, אז לחצתי, אני מחכה. אני צריכה ללחוץ שוב. כמובן הכלבים בעגלת תינוק. הגענו למקום. מה שהבנתי זה הקאסל ווינס, כאילו השאריות. זה נראה שזה כנראה יותר שאריות ל-reservation area. אני מקווה באינסטגרם להתחיל להעלות קצת תמונות. אני באמת רוצה לשתף את הצילומים שלי יותר. יצאתי עכשיו מהמקום, אסור היה לצלם בפנים אז לא צילמתי. כניסה עולה 100 ין. זה שווה זה הגיוני כאילו, מה שיש בפנים שזה בייסיקלי יחסית. כאילו אין משהו שם באמת לראות, אבל זה שווה את 100 ין. זה השריד האחרון של הונמרו ווטן פלאס במזרח יפן. אז זה נחמד להגיע. האמת שעכשיו הם כבר סוגרים גם, אז זה בדיוק כניסה האחרונה. אני מקווה שלא יהרגו אותי על זה שאני מחוצה פה, לא במעבר חצייה. הנה, הוצאתי את הישראלית שלי. אני רוצה רק לראות מה יש פה. נקנה לי איזה בקבוק שתייה, ומפה אני כבר... נראה לי אני אקח מונית חזרה לתחנה, כי החום הזה הוא סיוט. ואני לא רוצה לחכות לאוטובוסים עכשיו, כמה יתושים יש פה סיוט. נראה שיש פה עוד איזה מקדש, אבל האמת שאני כבר מותשת. אז אני אקנה לי רק משהו לשתות, אני אקח מונית חזרה לתחנה וחוזרת לטוקיו. לעוד איזה שעה וחצי נסיעה. אני אקנה לי פה משהו. הישיקדו, אני בוחרת פה. סוויקה, הסוויקה שלי. ותודה רבה. חום כזה. 120 ין. בסוף הצלחתי לתפוס את האוטובוס הזה. ראיתי שמונית עולה 1,700 ין משם, אבל בדיוק איך שיצאתי היה אוטובוס. אז עליתי כבר. הוא גם נחמד, הוא מעוצב כזה, כאילו יש שם כזה. אהבתי. קיצור, ירדתי פה בקוואגואה. יש סטיישן. איתו אני צריכה לקחת עכשיו רכבת לאיקבוקורו, ומשם להחליף לימנוטה. אז זהו, יום שישי היום. אני עייף. בבלון אני מניחה. היום יום אחרי. כמובן שאתמול שכחתי לצלם איזה אאוטרו. אתמול בסוף בחנות קניתי רק את התמונה הזאת של קימצו נו יאיבה. מאוד אהבתי את הארט הזה. זה עלה 330 ין, שזה 5.5 שקל בערך. וזהו, ככה סיימתי את היום האמת. חזרתי, באתי לנוח, הלכתי לאכול ארוחת ערב, ארוחת שישי. כמו שאמרתי היום כבר יום אחרי, אני יוצאת עכשיו למקום חדש. תראו את זה בסרטון הבא. ביי.